מכינת שחר, בתור המכינה האהובה עליי, רגע לפני שבוע אמצע, אני מאחל לכם מכינת שחר. כי זה שבוע מאוד מאוד מיוחד, ואני אומר את זה לכם במיוחד, ולא למכינת שחר. לא למכינת שחר. בטח לא למכינת שחר. והמכינה הכי שנואה עליי, מכינת שחר. אז מכינת שחר, אני מאחל לכם בהצלחה בשבוע אמצע. אוהב אתכם להתראות. שחרטלים! מה קורה נשמות? שבוע אמצע, אשכרה, תראו מה זה, כמה זמן עבר, כמה זמן נשאר, יואו, אמצע. שיהיה לכם שבוע מטריף, שיהיה המון בהצלחה. תתעסקו בעיקר ולא בטפל, תפתחו את הראש. תראו מה אתם יכולים לעשות יותר טוב למענכם, למען הקבוצה שלכם. ותעיפו! אוהב אתכם מאוד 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 מאוד. אני רוצה לאחל לכם המון בהצלחה בשבוע אמצע. בעיקרון גם סתם באמצע שבוע, בלי קשר, אבל זהו, שלחת לכם נשיקות ובהצלחה. אוקיי? יש לנו את זה. יש לנו את זה, תודה. לכל החניכות של שחר, שתהיה לכם מכינה נהדרת, ואני מאחל לכולכם בהצלחה. חניכות, חניכים, מדריכות ומדריכים יקרים של מכינת טל שחר. למי שעוד לא יצא להכיר, שמי איתי, מנהל הקהילה במלכיה, ואני רוצה לברך אתכם בשמי ובשם מלכיה על הגעתכם לשבוע האמצע. אני מאחל לכם הצלחה בהמשך הדרך, מחילופי התקליט ועד סיום תקופת המכינה, ובכלל באבני הדרך שלכם מעתה והלאה. אנחנו שמחים שאתם איתנו, שיהיה לכם כל טוב, בהצלחה. מה שלומכם חברים? לא לענות לי, לא שומע אתכם, חבל סתם. הבנתי שיש לכם שבוע אמצע, אז שיהיה לכם אחלה אמצע של האמצע של השבוע. לא לשים לב שאתם באמצע, תהיו מפוקסים, תהיו מאוזנים, תהיו איתנו, אוקיי? אמצע. מה זה שבוע אמצע? מה אתם לומדים שם? דבר מוזר. בהצלחה לכם. כל הכבוד למכינה! בהצלחה, הגעתם לחצי דרך! חצי דרך! אוהבים אתכם, ביי! אהלן מכינת שחר טל, מזל טוב ומלא הצלחה להגעה של השבוע אמצע. שיהיה לכם מלא בהצלחה בכל השבוע הזה, בעיבודים, בשיחות. תפיצו. יש לו יום הולדת! יש לו יום הולדת! יש לו יום הולדת! מכינת שחר טל, אני באה לכם חודש הבא, אני נורא מתרגשת. לפרסם, להביא את כל החברים במשפחה, לבוא, אוהבת מלא. אדם. שיהיה לכם המון בהצלחה, תהנו מהחיים, חיבוק גדול, נשיקות, ביי. מכינת שחר טל, קודם רציתי להגיד שאתם אש, אתם פשוט אש, ושתדעו שיהיה לכם אחלה שבוע אמצע, חיכיתם לו, וזהו, שיהיה שבוע מחשמל. שחר טל היא הנשמות, שיהיה לכם בהצלחה בשבוע האמצע, אתם אלופים, ולא לברוח באמצע, לא בחתונה, לא באמצע. מכינת שחר טל, הבנתי שאתם בשבוע אמצע. אז תעופו כמו פרפר אל השמיים, אין לכם כנפיים. אני רוצה להיות הכל, האם זה אפשרי? מי ילך איתי, האם זה אמיתי? והכל עוד לפניי, מולם רצים מהר.